אומר לכם סיפור נפלא שקרה בבית חולים, בבית החולים בלינסון. אני חושב שזה ליד בני ברק. מה הסיפור? הסיפור היה שהיה אברך אחד בשבעה, אחד תמיד חכם. ולא עלינו, היה לו בן שהיה חולה. טוב, איכשהו מצא את עצמו, האבא וגם עם אשתו, יושבים בבית חולים, המצב היה מאוד, לא היה מצב טוב. והילד שלהם היה בטיפול נמרץ. וכשהיו שם, לידם ישב עוד אדם. גם לא היה בן שם בבית חולים, גם כן במצב לא כל כך לא טוב. הרופאים כבר התייאשו. טוב, במשך הלילה, כמו שקורה, אין מה לעשות, מדברים אחד עם השני, לאט לאט, התמיד החכם מדבר לאיש שלא היה שומר תורה ומצוות. והוא באמת לא האמין, וזה היה לו כל מיני שאלות. בסדר, במשך הלילה מדברים, ואיכשהו התחיל התמיד חכם להסביר לו כמה מתוק לימוד התורה, ומה לימוד התורה עושה, ואיך זה יכול לשנות את האדם. זה יכול לקשר את האדם, ומה זה שמות של הקדוש ברוך הוא שמוכבאים בתורה הקדושה, וכדאי להתקשר ומה זה עושה, וכתוב גם שהתורה היא מרפאה. טוב, הלילה ככה כמעט נהפך לבוקר, היה כבר זה 2 בבוקר, ופתאום האיש שלא היה שומר תורה מצוות פונה לה, תמיד חכם אומר, תשמע, אני רוצה לראות. תיקח אותי לישיבה, הישיבה שלך, הישיבה הגדולה, אני רוצה לראות מה זה לימוד התורה. אז התלמיד חכם חשב את זה, מאיפה בשתיים בבוקר אנחנו נמצא, יימצא תלמידי חכמים, יושבים, לומדים. טוב, חשב לעצמו פוניביץ', פוניביץ' זה הישיבה הגדולה בבני ברק, אבל הוא חשב לעצמו באמת, יהיו, לא יהיו. קצת באמת היה חשש, ייקח אותו, ייכנס למכונית, ייקח אותו עד לשם ואף אחד לא ילמד שם, וזה יהיה קצת ביזיון. בכלל, אולי זה יחליש אותו. אבל הוא אמר, כנראה, אם אנחנו כאן מדברים על הרעיון הזה, סייעתא דשמיא. נכנסו למכונית, הלכו לפוניביץ', הגיעו לשתם, אני חושב שזה היה 2:10 בבוקר, פתחו את הדלת, ולא יאומן. 50 בחורים, לא פחות ולא יותר, ישבו שם במתיקות, למדו תורה. כמה מהבחורים חזרו הלוך ובשוב, חזרו על כל מילה ומילה. והאדם הזה הרגיש משהו שהוא לא הרגיש כל חייו, ובאותו רגע הוא קיבל על עצמו להתמסר לתורה. והדבר, הסיפור לא נגמר שם. מה שקרה אחר כך זה שהילד בתוך 24 שעות יצא בית החולים. כוח התורה הקדושה.